הייתי שם, עם משפחתי באותה שבת. הופקרתי. הקיבוץ שלי הופקר. המדינה שלי הופקרה על ידי הנהגה חלולה, מושחתת, קיצונית ומפלגת. הנהגה שאינה ראויה לשם מנהיגות, שעד היום לא לקחה אחריות, לא אמרה את המילים הפשוטות. נכשלנו, נלך הביתה. הממשלה הזו שכחה מהו פיקוח נפש. מפקירה את החרדים באירועי המירון, מפקירה את הערבים לפשיעה משתוללת, מפקירה את הנשים לרצח ולאלימות, מפקירה את הנגב המערבי למרצחי החמאס, מפקירה את החיילים כך שאינה טובה את יעדים למלחמה, מפקירה ומפקירה את החטופים בשביל סיסמאות ריקות וחלולות. עד לניצחון המוחלט. בשביל און ורווח פוליטי, בשביל שליטה, בשביל הימלטות מדין. אני מבטיח לכם, אלו ימי פומפי החיים. הרעש שמתפרץ עלינו בשבעה באוקטובר ישטוף את ההנהגה האפלה, החלולה והרקובה הזו לפח ההשפעה של ההיסטוריה. אנחנו נבנה ואנחנו נתקן, יחד, יהודים וערבים, חילונים ודתיים, גברים ונשים, אנחנו נתקן,